תגידי תהילתך, ריבונו של עולם, פתח פיך לאילם כמוני ותשלח לי דיבורים ממעון קודשך, מהשמיים. פתח בי בכל לפרש שיחתי לפני בן שאוכל לעורר את רחמך עליי, שתקרבני לעבודתך, שתקרבני לעבודתך באמת, אוי אבא קרבני לתורתך, למצוותך, לקדושתך. שנפלנו בתוך הגלות הזאת, אבא בכל זאת שלחת לנו כאלה עצות על ידי הצדיקים, שאותנו הם מחזקים, שלא נתייאש ותמיד נבקש ממך, שתקרבנו לעבודתך, תקרבנו לעבודתך באמת, אוי אבא קרבנו לתורתך, למצוותך, לקדושתך.